תגיד, אתה בא לפה הרבה? היום, השמיני מרץ 2022, יום האישה הבינלאומי, ואני, כמתנה לעצמי, החלטתי לפנק את עצמי, שני הדברים שאני הכי אוהבת בעולם, גברים לבנים וטילים. אני יעל מהטלוויזיה החברתית, רציתי לדעת אם אפשר לשאול אותך כמה שאלות. אתה יודע איזה יום היום? כן, שלישי, פעמיים כי טוב. אתה חושב שאיכשהו הכנס הזה קשור ליום האישה? יש איזשהו משהו שאתה מרגיש? אין שום הדגשה פה על יום האישה. איך אתם עוזרים לאנשים שנמצאים בסיטואציה הזאת, פליטים שבורחים מאוקראינה, איך זה קשור לכם? אנחנו לא כל כך עוזרים, כי אנחנו יותר ביזנס. מה עדיף? הטילים של רפאל או הטילים של התעשייה האווירית? כי אני רואה שיש הבדל בגודל, אבל אוקיי. הכל שאלה של מחיר. על הכל היית מוציא כסף. ישראל היא על המפה, כן. יש משהו שהיית מאחל ליום האישה? הנשים הכי יפות שבעולם, גם לך, עד 120, ורק בריאות ובשרות טובות. יותר זו לקנות טיל מפולין מאשר הפלה. זה חלק מהטילים שמייצרים. חץ, הברק. החץ, הברק. אז מה יעלה לי יותר, טילים או מערכות נגד טילים? אז אנחנו קצת משלבים את התחום של הגיימינג והתחום של הסימולציה הצבאית. איך לראות באנשים? איך להרוג אנשים? נראה שכולם פה עושים את זה, כן, אבל... לא, זה גם משחקי מחשב, זה חזק בזה. כן, זה משחקי מחשב. כלי שמאפשר לשים כל מיני ישויות וירטואליות. אוקיי. עם טנקים בעלי חיים. ולתת להם משימות, נגיד, לך לשם, תירה לשם. בשטח אזרחי? כן, בשטח. לא עשיתם איזה חיילת חמודה, איזה דוגמנית נשק, איזה משהו חמוד? לא, ספציפית אצלנו פה כרגע, אבל זה... רגע, אני יכולה לנסות? הבנתי. תביא RPG, תביא RPG, אופה. להציב אותו? לאן הוא הולך? לאן הוא הולך? לא כל יום בן אדם, בחורה, הולכת פה, רואה כל כך הרבה טילים. מה אתם עושים בחברת מרס? בעיקר מערכות תקשורת. אתם בעצם עוזרים לטיל לעמוד? עוזרים לטיל לפגוע. אתה יודע איזה יום היום? שלישי. זה תחום שיש בו הרבה כסף, היית ממליץ? כן. אפשר לראות פה קצת דברים, זה באמת נראה צבאי. כן, זה גם נראה קצת כמו... אני אתן לכם לדמיין. זה טלוויזיה חברתית. טלוויזיה חברתית, זה לא... אני חושב שהכנס היה צריך להיות ברוסית או באוקראינית. למה, אתם מוכרים? קשורים? כמובן. בסוף זה מגיע. לאוקראינים או לרוסים? לאוקראינים, אני מקווה. הסתכלתי קצת על הדוברים בכנס וראיתי שבאמת הרוב המוחלט זה גברים. וכאילו, מה, זה... רגע, מה, זה אומר שנשים לא טובות באלימות? לא, זה אומר שנשים... לא טובות בנשק, לא טובות בלהפציץ ולא טובות בדברים האלה? נשים, אתם יכולות, אנחנו צריכים אתכם. אוקיי. אתם יכולות להשתלב נהדר. במה? זה תלוי רק בכם. רק צריכות לרצות. שמישהו ישמור על הילדים. באיזה ערוץ יראו אותנו, זה הכי חשוב. תחפש טלוויזיה חברתית. בדיוק, תחפש טלוויזיה חברתית בפייסבוק. ישראל ממשיכה להיות יצאנית הנשק מספר 8 בעולם. מספר 1 ביחס לגודל האוכלוסייה שלה. בזמן שעיני העולם נטועות לעבר המלחמה באוקראינה והתוקפנות הרוסית, אנחנו מחויבות לשאול את עצמנו, באיזה עולם נרצה להשקיע? עולם טוב יותר? פמיניסטי יותר? נטול דיכוי וכיבוש? או אולי בעולם שממשיך להתחמש? יעל רוזנס, הטלוויזיה החברתית.